שלום לכולם, שמי יעל עיני ואני מחזקת קשרים בין הורים וילדים. לפני שנתחיל, אני רוצה לשתף אתכם שהדברים שנאמרים כאן בהרצאה היום הם פרי עבודה שלי. הן בתור אימא עברתי את כל מה שאני הולכת לשתף אתכן, והן בתור מטפלת, מנחת הורים בקליניקה הפרטית שלי, תהליכים שעברתי עם הלקוחות, עברתי והעברתי ללקוחות שלי. וככה רגע לפני שאנחנו ממש מתחילים בהרצאה, מי אני? אז כמו שאמרתי, שמי יעל עיני, אני בעלת תואר ראשון בפסיכולוגיה וניהול, מטפלת, מרצה, כותבת, מנחת סדנאות מוסמכת למעלה מ-10 שנים, נשואה לזיו, אימא לשלושה ילדים מקסימים, יוצרת הדיסק להאיר את ההורה שבפנים, וכותב את ספר הילדים, המקום בו אלוהים נמצא. בואו נדבר על רגשי אשם. אומרים שכשנולדת אם, נולדים איתה גם רגשי האשמה. כמובן שזה תקף גם לאבות, גם להם נולדים רגשי אשם כשהם הופכים לאבות. מהי המהות של רגשי אשם? אז לפי ויקיפדיה, אני מצטטת, אשמה היא מצב רגשי, שבו אדם מצוי בקונפליקט פנימי בין התנהגותו לבין ערכים מוסריים שהוא מאמין בהם. בהורות זה קל, אנחנו כועסים על הילדים, אפילו צועקים עליהם ומרגישים רע עם זה. למה? כי אנחנו מאמינים שאסור לצעוק. אנחנו לא רוצים לצעוק עליהם. זה לא משהו שאנחנו כל כך מצליחים לשלוט בו כשזה קורה. או אנחנו מונעים משהו מהילדים שלנו וחושבים שאולי בכך שמנענו גרמנו נזק. לפעמים אנחנו נותנים להם וחושבים שבזה שנתנו להם אנחנו גורמים נזק. למעשה, חלק מאוד גדול מהפעולות שלנו יש לנו ספק עליהם ואנחנו עשויים לחוש רגשי אשם שאולי פגענו איכשהו בילדים שלנו. לרגשי אשם יש אנרגיה. זו אנרגיה שהיא כמו חור שחור. אנחנו מתחילים מכעסים על עצמנו ומפתחים את זה, את הכעס, בשאלות ובאמירות כמו אוי ואבוי למה עשיתי את זה, או הייתי צריכה לעשות אחרת, או אם הייתי עושה X, אז כנראה שהיה קורה משהו אחר, ועוד. וכל זה מביא אותנו לתחושה של תסכול וחוסר אונים. כי את הנעשה אין להשיב. אבל במקום שהתחושות השליליות יקטנו, הן הולכות וגדלות. הכעס גדל ומתרחב, ואנחנו חוזרים ומאשימים את עצמנו. ואז כועסים על עצמנו, וחוזר חלילה, כמו מעגל, זה בעצם סוג של מעגל שמזין את עצמו. הבשורה הטובה היא, ולשם כך התכנסנו היום, זה שאפשר לרפא את רגשי אשם. הם לא חובה ואין צורך לסחוב אותם על כתפינו. אבל צריך לדעת מה המטרה של רגשי אשם, כי אין דבר בעולם הזה שאין לו מטרה. ובעצם המטרה שלהם זה לשרת את התפיסות שלנו והאמונות הלא מודעות שלנו לגבי עצמנו. יש פה פרדוקס. כי באופן פרדוקסלי רגשי אשם עוסקים בהתמודדות בעצמנו ולא בילדים שלנו. כשאתם חשים רגשי אשם, אתם עסוקים בהלקאה עצמית. כשאתם עסוקים בהלקאה עצמית, אתם עסוקים בעצמכם. אתם לא רואים את הילדים שלכם באמת. אתם לא עסוקים בהם, במי הם, במה קורה איתם ובחיים שלהם. אתם עסוקים בכם ובמחשבות שלכם, על עצמכם. ואתם רואים את הילדים שלכם דרך המחשבות והתחושות של רגשי האשם. ומתוך זה אתם מסיקים מסקנות על הילדים שלכם. זה סוג של משקפיים כאלה שקצת מעוותים את המציאות. למשל, מחשבות כמו מסכן הילד שלי שעשיתי לו את זה, או למה זה מגיע לו שככה התנהגתי אליו, אלו מחשבות שלא באמת רואות את הילד. כי אם אנחנו חושבים למה זה מגיע לו, אולי הילד בכלל לא מרגיש שהוא קיבל משהו? אולי הוא לא מרגיש שמגיע לו משהו? אולי בכלל הוא לא התעסק במה שאנחנו עכשיו עם רגשי אשם ויסורי מצפון?
וכשאנחנו חושבים מסכן הילד שלי, אולי הוא בכלל לא חש מסכן. אולי הוא לא חושב שמה שקרה היה כל כך נורא. אבל כשאתם חושבים ככה, זה אומר שאתם לא יודעים מה הוא, אתם לא קשובים אליו, אתם לא רואים את הילד שלכם. רגשי אשם מקבעים אותנו. הם שומרים אותנו במקום כמו יתד, שכל התפקיד שלו זה לנעוץ אותנו באדמה ולמנוע מאיתנו להתקדם קדימה. הם מאפשרים לנו להיות קורבן, להיות מסכנים ואומללים. והאבסורד הוא, או העצוב הוא, שהם תוקעים גם את הילדים. כי אם אנחנו מרגישים שאנחנו אחראים על משהו שקשור להתפתחות של הילדים שלנו, והאחריות הזאת היא לא אחריות חיובית, היא אחריות שאני כהורה גרמתי לזה, למשל אני אתן לכם דוגמה, אם אני חושבת, וכבר היו לי מקרים כאלה בקליניקה, שאני זאת שבהיריון עשיתי משהו לא בסדר ולכן גרמתי לזה שהילד שלי אוטיסט, או אם אני חושבת שבגלל שלילדה יש את הגנים שלי, היא לא תהיה טובה בחשבון, כלומר, לי יש אחריות על הגנים במרכאות לא טובים שלי, אני אוחזת בזה. אנחנו אוחזים במחשבות האלה. אנחנו אוחזים בזה אנרגטית, נפשית ורגשית, ואנחנו לא מאפשרים לילדים לגדול, לצמוח, להתפתח, בגלל שאנחנו אוחזים בזה. ברגע שנשחרר את זה, ניקח אחריות, ואחריות זה לא לקבל על עצמי את האשמה ולהגיד נכון, אני אשמה. אחריות זה להגיד, זאת האחריות שלי. הילד, או אנחנו, ואז גם הילד, יוכל להתקדם הלאה. ואני אספר לכם סיפור, אחד האהובים עליי מהקליניקה, על אמא באמת לילד אוטיסט, שכשהיא הגיעה אליי, היה לה קושי. עם הילד, ישימה באמת את עצמה, היו לה המון יסורי מצפון, עליה, עליו, והוא ילד שהתקשה לדבר. ומה שקרה זה שאחרי שלושה מפגשים, כשעבדנו על הקושי, גם בלקבל את הילד, אבל גם על רגשי האשם, אחרי שלושה מפגשים, יום אחד הילד ניגש אליה ופתאום התחיל לדבר איתה, היא הבינה אותו. הוא עדיין מתקשה שפתית, אבל משהו שם נפתח בתקשורת. וזה בדיוק המקום שהיא לקחה אחריות, היא עברה תהליך, היא עשתה עם זה משהו, ושניהם, היא והילד, יכלו לזוז קדימה. האחיזה ברגש האשם, סליחה, החיים מתוך אשמה, הם כמו קשר שקושר את האדם. זה כמו חבל עם קשר ששניים אוחזים בו. בצד אחד עומד הילד, בצד שני עומד ההורה שלו, והקשר מסמל את רגשי האשם. כל עוד יש שם קשר בחבל, אין תקשורת. וכשאין תקשורת, יש נתק. וגם אי אפשר להרפות, כי הקשר הזה קושר את הילד וההורה לאותו מקום. זהו קשר של קושי. וכל עוד אתם מחזיקים ברגשי האשם, אתם מחזיקים בקשר הזה. בקשר שהוא גם שקר. אבל, ברגע שאתם מנפצים את השקר, פותחים את הקשר, אתם יוצרים תקשורת. אתם מאפשרים לעצמכם לראות את הילד שלכם מחדש. ולילד אתם מאפשרים לראות את עצמו מחדש ואתכם מחדש. ואתם יכולים להתפתח משם, ומתוך המקום הזה גם הילד יכול להתפתח. הוא לא צריך לאחוז בנטל האשמה שאתם הרגשתם. שניכם לא צריכים לאחוז. ואז אפשר לגדול ולצמוח. רגשי אשם הם אנרגיה תקועה. הם חוסמים את ההתקדמות. כשאין רגשי אשם, האנרגיה יכולה לזרום ואפשר להתפתח ולגדול. אז איך משנים? הרי לשם כך התכנסנו כאן היום. איך מפסיקים לחוש רגשי אשם? עצם השאלה הזאת היא תחילת התהליך. זה תהליך שכולל בתוכו מספר אלמנטים שאני מיד אפרט אותם, וחשוב לי מאוד שתבינו ושתדעו שמדובר בתהליך, אין נוסחת קסם
חלקה אפשר בהחלט בהחלט לעשות לבד, וחלקה רצוי שיש שם מישהו שיתמוך בתהליך. התרבות שלנו גדלה על רגשי אשם. הייצוג הפולני שקיים בכל בית, לא משנה מה העדה שלו, הוא הייצוג של רגשי אשם, ואפשר לחלוטין לומר שנולדנו לתוך חוויית רגשי אשם של ההורים שלנו, ולכן גם שלנו. ולכן מדובר פה בתהליך ולא באיזשהו משהו שהוא קסם, אינסטנט, מהיר ורגעי. אז מה כולל התהליך? בעצם חמישה שלבים: מודעות, לקיחת אחריות, סליחה, חמלה וריפוי. מודעות. קודם כל אנחנו צריכים להכיר בכך שיש בעיה ולהבין מהי הבעיה. וכשאתם מכירים בכך שיש בעיה, אז מה שבעצם אתם צריכים לשים לב זה איפה אתם חשים רגשי אשם. על מה? מול מי? ככל שתפרטו את הבעיה כמה שיותר, תוכלו להגיע לנקודה, לעיקר שעומד שם מאחורי כל הקושי. דבר נוסף שחשוב במודעות זה לדעת שלפעמים זה נורא מפחיד לשנות. אנחנו כל כך רגילים לקושי ששינוי, גם אם הוא לטובה, לטובתנו, לטובת הילד, מפחיד אותנו ולפעמים לא קל לנו. ואני רוצה להגיד משהו לכם שמקשיבים לי, חשים רגשי אשם, אבל חשים שכרגע אתם לא מסוגלים לעשות עם זה שום דבר. נורא חשוב לי להגיד לכם שזה בסדר. לא תמיד יש לנו את היכולת, המשאבים והתמיכה לעבור תהליך של ריפוי. חשוב מאוד מאוד לדעת את זה ולהתייחס אליכם, לעצמכם, בחמלה. כשיגיע הרגע שיהיה לכם את המשאבים, האנרגיה, התמיכה והכוח, אני מאמינה, אפילו לא מאמינה, אני יודעת שאתם תעשו את זה. אז שווה לכם להמשיך ולהקשיב בשביל הפעם ההיא שבה תוכלו ליישם את הדברים. וזה יגיע, זה יקרה, אני מבטיחה לכם. לקיחת אחריות. לקיחת אחריות זה אומר לקבל את זה שאנחנו אחראים למה שעשינו. שאלות כמו למה זה קרה לי או למה עשיתי את זה, האמת שהן לא מקדמות אותנו, הן הרבה יותר משמרות את רגשי האשם. אבל אמירה כמו נכון, אני צעקתי על הילד. אני מקבלת את זה שזה אני. אני לא אוהבת שאני עושה את זה. אבל כרגע זה איך שאני יודעת להתנהג. בגלל שאני ערה לכך שאני מתנהגת כך ואני לא אוהבת את זה, אני מוכנה לעבור תהליך כדי לשנות את עצמי. וכשאני אומרת את זה, משהו קורה. תנסו. לקיחת אחריות עוסקת גם במוכנות לבקש עזרה כדי לשנות ולהשתנות, וגם בהבנה שהאדם שצריך להשתנות הוא את או אתה, לא בן או בת הזוג שלכם, וגם לא הילדים. אתם אלה שכועסים, אתם אלה שלא אוהבים את עצמכם, ואתם אלה שתקועים עם רגשי האשם. לכן אתם אלה שצריכים להשתנות. סליחה. סליחה לעצמי ומעצמי. לדעת לסלוח לעצמנו על הטעויות שאנחנו עושים. בסדנאות שאני מעבירה, אני תמיד מלמדת את ההורים שבאים אליי, וחשוב לי ללמד גם אתכם, שבכל רגע נתון אתם עושים הכי טוב שאתם יכולים. וכשאתם חושבים על עצמכם ככאלה, קל יותר לסלוח. כשאני חושבת שאני משתדלת ועושה, טועה, אבל משתדלת ועושה, קל יותר לסלוח לעצמי. וכשאני סולחת לעצמי, כשאתם תסלחו לעצמכם, הכעס ירד. ההלקאה העצמית תיעלם. אנחנו מתקדמים קדימה. חמלה. חמלה עוסקת בהבנה שאנחנו בני אדם, הרבה לפני שאנחנו הורים. ומשחר ההיסטוריה, בני אדם טועים. זה חלק מהמהות שלנו כבני אדם. וכשאנחנו בחמלה על עצמנו, ואנחנו סולחים לעצמנו על דברים שעשינו, אנחנו מפסיקים להזין את מעגל האשמה.
אנחנו יכולים להתקדם, להמשיך הלאה, להוות דוגמה לילדים שלנו על דרכי התמודדות בחיים, להודות באנושיות שלנו, שזה דבר נורא נורא חשוב בהורות, ולגדול ולהתפתח כבני אדם. ריפוי, השלב האחרון. הכלים שאני באופן אישי משתמשת בהם, גם על עצמי, גם בסדנאות שלי, גם בקליניקה, הם הילינג, שיטה שנקראת הופונופונו, וחיבור לגוף באמצעות כלי שנקרא SE, החוויה הסומטית. ואני רוצה להזמין אתכם עכשיו לתרגיל קטן בגישה של ה-SE. ככה, אז בואו תמצאו לעצמכם מקום נינוח, שבו בנינוחות, שימו לב לגוף, ובואו קחו שלוש נשימות עמוקות. ואני מזמינה אתכם להרגיש את הגוף שלכם על הכיסא, לחוש את הרגליים על הרצפה, את השוקיים על הכיסא, את האגן, הגב, הכתפיים, הצוואר, הראש. שימו לב לגוף שלכם. עכשיו אני רוצה להזמין אתכם לחפש בגוף תחושה של נינוחות, של נעימות. וכשאתם מוצאים תחושה כזו, אני רוצה להזמין אתכם להישאר איתה. ככה לשים לב אליה, לתת לה לגדול, לתת לה להתרחב, להתפרס על פני יותר חלקים מהגוף שלכם. עכשיו אני מזמינה אתכם לחשוב על סיטואציה קטנה שקרתה לכם עם אחד מהילדים. לחשוב עליה, לדמיין אותה, להרגיש אותה. משהו כזה שיצר בכם תחושה לא טובה. שימו לב, איפה בגוף התחושה נמצאת? ותחושה לא טובה, מה היא? היא לא נעימה, היא כואבת. מה התחושה בגוף? בדרך כלל זה מתוח, מחובץ, כואב, אולי מועקה, אולי משהו אחר. שימו לב לתחושה ולמיקום שלה. ואנחנו נעשה עכשיו משהו שאני קוראת לו תרגיל של מטוטלת מחשבתית. זוכרים את התחושה הנעימה שחשתם קודם בגוף? מקדו את תשומת הלב שלכם בתחושה הנעימה הזאת. ועכשיו תחזרו להתמקד בתחושה הלא נעימה. ושוב בתחושה הנעימה. ושוב בתחושה הלא נעימה. ושוב בתחושה הנעימה. המשיכו ככה בקצב שלכם עוד כמה רגעים. החיבור הזה בין התחושות הלא נעימות לתחושות הנעימות מזכיר לגוף את יכולת הריפוי הטבעית שלו ומאפשר לתחושה הלא נעימה להיעלם. ואם זה מה שקרה לכם, אז זה מה שאמור לקרות. אם זה לא מה שקרה לכם, יכול להיות פשוט שצריך לתרגל יותר, או לחליפין שלקחתם סיטואציה שהיא לא כזאת קטנה אלא היא מאוד משמעותית עבורכם, ואז העבודה היא קצת יותר עמוקה. רגשי אשם, במיוחד אלה שאנחנו סוחבים על גבינו שנים, נצרבים בגוף. תהליכים כמו שעשיתם עכשיו עם רגשי אשם, מאפשרים לשחרר את רגשי אשם מהגוף, וכשהם משתחררים מהגוף, הם משתחררים גם מאיתנו, מהמחשבות, מהנשמה, מהאנרגיה, מהרגש. ואנחנו יכולים, כמו שאני כל הזמן אומרת, להתקדם קדימה. יש לנו יותר מקום בריא בגוף, מקום להכניס משהו חדש. רגשי אשם הם לא מחויבי המציאות. כשאנחנו ערים לזה ויודעים לעבוד עם זה,
אנחנו גדלים, צומחים ומתפתחים, הן כבני אדם והן כהורים. לסיום אני רוצה להעניק לכם צעידה לדרך. דברים שאני מלמדת אצלי בקליניקה ובסדנאות, ומאוד חשוב לי שתכניסו את זה גם אתם לחיים שלכם. אחד המשפטים הראשונים שאני מלמדת, בכל מה שקשור לאשמה, זה שאשמה היא המסע שמשאיר אותנו ביום האמש. וככה תרשמו לעצמכם את המשפט הזה ותגלו שאשמה, מסע ואמש זה אותה מילים, אותן אותיות. והמשפט השני, שאם תזכרו את זה בכל העשייה שלכם, זה אומר שאני עשיתי את שלי ואתם חיים טוב יותר, זה שבכל רגע נתון אתם עושים הכי טוב שאתם יכולים. בהסבר קצר, כשתוכלו לעשות יותר טוב, אז תעשו יותר טוב. אבל עכשיו זה מה שאתם יכולים. וזה משפט שיש בו המון חמלה עצמית. לכן אני מאוד אוהבת אותו ומזמינה אתכם לאמץ אותו לחיים שלכם. עד כאן ההרצאה שלנו על רגשי אשם. אני שמחה מאוד שהייתם איתי. אני מזמינה אתכם לקבלת כלים וטיפים נוספים על הורות. להיכנס לאתר שלי beaparent.co.il, להירשם לרשימת התפוצה, וגם כן אני מזמינה אתכם ליצור איתי קשר ישירות בטלפון 050-66-55-905. שתהיה לכם הורות נפלאה, ולכל מקרה שתצטרכו, אני כאן בשבילכם. יעל עיני, מחזקת קשרים בין הורים וילדים.